ישבת ליד גזר לבן שוב? כן, אבל בואי לראות מה פיניאס ופרב עושים. מה זה בדיוק? הם תמיד צוממים משהו, וזה נורא והיום. כי לפני שאת חוזרת הביתה, הכל באורח פלא חוזר למקום. את לא יודעת! מרושעים שכמותם מנסים תמיד להיתמם. יופי קנדיס, תשאירי! את לא יודעת! תני לי להייק לך את זה עם המרושעים, מ.ר.ש.י.מ. רכבת הרים בנו פה, חוף ים בתוך גינה, פרות בעיר הובילו, עשו שדרה שלמה, החזירו אותי בזמן, אותו יום במוזיאון. בעצים הם בנו רובוטים, זה רק צלעת קרחון, את לא יודעת איך הם משגעים אותי, אי אפשר להתעלם. את לא יודעת, שירו איתי מ.ר.ש.י.מ. חשבת שהם תמימים, אך זה הכל שקרים, החי הקטנטנים הם רשעים. את לא יודעת, אך רק בגללם כל המוח שלי מזמזם, וזה לא עושה לי טוב. את לא יודעת, כולם ביחד מ.ר.ש.י.מ. בדיוק על זה דיברתי, מ.ר.ש.י.מ. הילדים האלה מרושעים.